אוקיי. אז יש את האינסטגרם המאוד מוצלח Invite Rooms. משיטוט חופשי בו ומלהסתכל קצת על כל מיני פאטרנים שאנחנו יכולים לבחון, עולה פאטרן מאוד מסוים כמשהו די דומיננטי, וזה הגריד. ואם נסתכל על כמה דוגמאות של גרידים פה, בעצם מה שאפשר לגזור זה שיש די הרבה דמיון בהם, ותופעה אחת באמת שפשוט לא מפסיקה לחזור על עצמה זה שיש דברים שמסודרים על כל המסך, כאשר כל אלמנט יש לו איזושהי זווית משל עצמו, או איזושהי וריאציה, אבל בסך הכל, גם כשהפאטרנים, גם כשהתאים של הגריד עצמם הם שונים ומגוונים, וכל אחד בפני עצמו יכול להיות לו לא סתם סיבוב, אלא התוכן שלו, עדיין בסופו של דבר, זה פאטרן שהוא מאוד חוזר על עצמו, וככזה אנחנו יכולים לנסות להתחקות אחריו, ולממש אותו, וזה ייתן לנו יכולת ביטוי גבוהה יותר. אז בואו ננסה להתחיל לבדוק איך אפשר להתחיל לממש דבר כזה, ולראות כמה דברים שונים אנחנו יכולים לממש מתוך האינסטגרם הזה. הראשון, אנחנו הולכים להתמודד, אנחנו הולכים קודם כל לנסות להתמודד עם הדבר הפשוט ביותר שאפשר למצוא, וזה הדבר הזה. מאוד ברור שיש כאן גריד, ומאוד ברור שכל האלמנטים בגריד הם זהים, למעט הבדל אחד שהוא הזווית. אז בואו ננסה לעשות את זה. יש לנו פה מתוך CodePen, סקטש חדש, כמו שאתם רואים, אין פה יותר מדי שקורה, אבל אני הולך להשתמש במלבנים, ואני רוצה לסובב אותם מהמרכז שלהם, אז הסטינג הזה מתחיל. הולך להיות כאן גריד, אני הולך כרגע לנסות להתעלם מהשוליים, אלא להתמקד בלנסות לעשות את הדבר הזה. בהמשך כמובן אפשר ליצור שוליים והתאמות, לפי הצורך. אז כמו שראינו, כשאנחנו הולכים לממש גריד, מדובר בלולאה דו-מימדית, בואו נתחיל ממנה. קטן מהרוחב. נממש את I. אני לא רוצה להתקדם בפיקסל עבור כל אחד. בואו נקרא לזה cell size. וניצור אותו פה. נגיד שרוחב של כל תא הוא 40 לצורך העניין כרגע. כמובן ברגע שזה משתנה מאוד קל לשנות אותו. יצרנו לולה אחת שרצה על הרוחב. עכשיו, כלומר שיוצרת את העמודות, עכשיו ניצור עוד אחת לשורות, נקרא לזה J, כי אי אפשר לרוץ פעמיים על I, ו-J רץ על הגובה. רק בשביל להוכיח לעצמנו שהדבר הזה אכן קורה, בואו נייצר איזשהו פוינט, המיקום שלו הוא I, J, בואו נראה שזה קורה. כן, רואים את זה, רק זה לא ממש קורה. נראה לי שאנחנו כבר נעבור לצייר ריבועים. כל ריבוע ב-I, J, אני אתן לו 10 ואולי 20. אוקיי, קיבלנו גריד, אנחנו פה מתחילים מהמרכז, אולי זה לא הכי מוצא חן בעיניי, אז קל מאוד לתקן את זה, translate. בואו נזוז ל-20-20, ורק צריך לדאוג שאנחנו, משהו כזה אמור לתת לנו את זה. כלומר, התחלנו מ-20-20, ואנחנו רצים כל עוד הרוחב הוא רוחב פחות 40. אוקיי, זה נראה בסדר, יש לנו פה איזושהי בעיה, כמובן שהחלוקה של הגובה של החלון הגובה והרוחב שלו הם לא בדיוק מתחלקים ב-20 וקיבלנו פה איזושהי בעיה, אבל לצורך העניין כרגע זה מספיק לנו כי העיקרון הוא מה שחשוב לנו. כאמור, אנחנו מנסים לייצר דבר כזה. אז נראה לי שאפשר כבר להתקדם לכיוונו. אני רואה שהריבועים האלה, אפשר להגיד שהיחס שלהם הוא נגיד משהו כמו 4 על 20. ננסה משהו כזה.
שומעים את המעבורר של המחשב שלי כבר מתחיל. אוקיי, זה מספיק טוב לבינתיים. ברגע שאנחנו מציירים כזה דבר, אנחנו רוצים להתחיל לראות הווריאציות ביניהם, והווריאציות ביניהם הן לא טריוויאליות, זה לא סתם שלכל אחד יש איזושהי זווית שאפשר למדוד אותה, אלא אנחנו רואים שיש שדה קטן כזה של זוויות. וכמו שדיברנו בכיתה, שדה כזה אפשר לדמות אותו כאיזה נוף בדיוני כזה, שבו אנחנו בודקים, זה כמו מפה של נוף אינסופי בדיוני, שאנחנו, לכל מיקום במפה יש לו גובה בין 0 ל-1, ואנחנו ממש מטיילים עם איזושהי רכבת לאורך הדבר הזה, אפשר להגיד דוגמים, סוקרים את השטח, מה הגובה של המקום הזה, והזה, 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 וכן הלאה, ולפי הגובה שלהם אנחנו הולכים להשפיע על, על זווית הסיבוב כאן. אז בואו ננסה לראות את זה. בשביל שנוכל לסובב משהו, אז צריך להכניס גם את רעיון הטרנספורמציות. אז קיבלנו פה עניין גם של זווית, גם של טרנספורמציות, וזה מתחיל להגיד לי, אוקיי, אני לא רוצה להתחיל לזהם את הקוד המרכזי פה, עם יותר מדי קוד פנימי בתוך הלולה, וזה מצב קלאסי שבו אני ארצה להגיד, אוקיי, רגע, בוא נגזור את זה, ונקרא לפונקציה אחרת, נקרא זה draw rect, אפילו draw noise rect, ואת הפונקציה הזאת אנחנו נממש, והיא תהיה נקייה. draw noise rect, תכף נראה איזה פרמטרים עלולה לקבל, אבל לצורך העניין כרגע היא רק תצייר את הדבר הזה. זה לא הולך לעבוד עכשיו, בגלל שהיא קודם כל השתמשה פה ב-IJ, ש-IJ הם מתוך הלולאה, אז אנחנו תכף נעביר אותם, אבל לפני זה אני רוצה להגיד, אנחנו הולכים לצייר כל ריבוע לצורך העניין ב-0,0 שלו. והדרך לעשות את זה, כלומר, אנחנו קודם כל רוצים לצייר אותו ב-0,0 כדי שנוכל לסובב אותו על איזושהי זווית. ובשביל שזה יוכל לקרות, אנחנו נרצה כאן לעשות לו translate. כלומר, להזיז אותו ל-i ו-j, במקום לצייר אותו ב-i ו-j, ובשביל שכל אחד יהיה מבודד, אנחנו נרצה לעשות push, ואחריו pop. אז כל מיני דברים קרו פה. אנחנו התחלנו את הלולאה בכל תא של הלולאה, שזה בתוך הלולאה הפנימית הזאת. יש לנו push ו-pop, ככה שבודדנו כל טרנספורמציה שהיא, במקרה הזה translate כאן ו-rotate כאן. ברגע שזזנו ב-translate ל-i ו-j, אז את הריבוע לא מעניין איפה הוא נמצא, הוא מבחינתו יכול לשבת ב-0,0, מה שמאפשר לו לקבל רוטציה לזווית כלשהי. למשל, נעשה לו רוטציה של 45 מעלות, פאי כפול רבע, draw noise rect, שעכשיו זה אמור לעבוד. אוקיי, אז כולם קיבלו רוטציה לזווית מסוימת, שזה טוב לנו מאוד. כמובן, אם אני ארצה ליצור רוטציה אחרת, רק להוכיח לנו שזה מצליח לעבוד, תמיד להכניס, לדחוף את המאוס X בכל מקום שהוא, ואנחנו רואים שזה בהחלט תופס. אז כל ריבוע מסתובב על הציר שנוצר בשבילו, כל ריבוע ממוקם ב-0,0, הלולאה היא זאת שאחראית למקם כל ריבוע בזלטה טרנסלייט, מה שמשחרר את הריבוע לעבוד ב-0,0. אבל מאוד קשה לנו בתצורה הזאת לדאוג שכל ריבוע יסתובב באופן נפרד. כמובן מאוד רואים פה שכל אחד נמצא במיקום נפרד, כאשר פה אנחנו רואים שבאופן מובהק כל היופי של הציור הזה ושל אחרים מורכבים יותר, זה שכל אחד קיבל איזושהי תצורה משלו. אז בואו ננסה לראות למה זה יכול לקרות ואיך. הדרך שבה כל אחד יכול להסתובב למיקום ייחודי הוא כמובן מאוד תלוי בזווית הזאת. והזווית הזאת בשביל שהיא תהיה ייחודית, אנחנו נרצה לקרוא the noise. עכשיו כאמור, נויז דוגם לנו מרחב כלשהו, אנחנו נדגום מרחב דו-מימדי, כמו פאת גוגל כזאת, שבה יהיו לנו שני פרמטרים, לצורך העניין A ו-B, וה-A ו-B האלה יצטרכו להיות שונים עבור כל אחד. בואו נקרא לזה var ang בשביל הזווית. אנחנו נסובב לאנג, ויש להניח שכל זווית כזאת תהיה ייחודית
עבור הרקטנגל. אז הרקטנגל הזה יקבל זווית ייחודית, ואז יצייר אותו, וזה כל מה שהוא יודע לעשות בינתיים. ואנג הולך לקבל A ו-B, מאיפה הוא יקבל אותם? בשביל שהם יהיו ייחודיים, A ו-B האלה, אנחנו נרצה לתפוס אותם מבחוץ. אז בואו נחליט שהזווית, הפונקציה שלנו, draw noise rect, מקבלת שני פרמטרים, A ו-B, וככה יש להם איזשהו היגיון פה. ואיזה A ו-B יכולים להיות לנו אם אנחנו רוצים לדגום מרחב דו-מימדי? די בקלות, כי גם ככה אנחנו עוסקים בלולאה דו-מימדית, שהיא, יש לה I ו-J. אז פשוט אם נעביר את I ו-J, אנחנו כבר נקבל משהו שהוא ייחודי. רואים? אוקיי, אז זאת התחלה די טובה בסך הכל. רק בשביל שוב לסכם, לולאה דו-מימדית, פוש ופופ עבור כל תא של הגריד שנוצר לנו, יוצר לנו אפשרות לעבור למיקום הזה, לצייר משהו במיקום הנוכחי. מה אנחנו מציירים במיקום הנוכחי? אנחנו מייצרים זווית בעזרת נויז, מסובבים אל הזווית הזאת, ומציירים בתוכה רקטנגל. נעשה אותו קצת יותר, ניתן להם פרופורציות קצת יותר כאלה אפילו. ואולי גם נרשה לעצמנו לעשות פיל שחור, אם כי אתם בטוח כבר מבינים את הרעיון. אוקיי, הזוויות פה לא כל כך מוצאות חן בעיניי. קודם כל בגלל שנויז מחזיר לי מספרים בין 0 ל-1, וזווית יכולה להיות כל דבר בין פאי, בין 0 ל-2 פאי. אז את זה קל מאוד לתקן. אם אתם מסתבכים עם חישובים, הפונקציה map מאוד שימושית בדבר הזה. אז אנחנו רוצים למפות מספר כלשהו. המספר הזה, יש לו ערכים אפשריים רק בין 0 ל-1, אנחנו יודעים את זה על נויז, ואנחנו רוצים למפות את המספרים האלה, כל מספר שנויז יחזיר מהתחום הזה אל תחום אחר. מה התחום הזה? מדובר בזווית, אז אנחנו רוצים 0 ל-2 פאי, שזה כל הזוויות האפשריות, צורך העניין 360 מעלות ברדיאנים. בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, קיבלנו משהו, אבל יש פה הבדלים מאוד מאוד גדולים בין הזוויות של כל אחד. לצורך העניין, לא בטוח שאני מקבלים תוצאה מאוד שונה, אם היינו פשוט משתמשים פה ברנדום. אפילו בואו נבדוק את זה. רנדום 1, ייתן לנו מספרים בין 0 ל-1. כאמור, כן. כאמור, זו התוצאה הרנדומלית ביותר שניתן לקבל. אז ההבדל, כמו שראיתם, העקרוני בנויז לרנדום, זה שהוא עקבי. עבור A ו-B נתונים, אנחנו בטוח נקבל את אותה תוצאה בין כל הפריימים. אבל אנחנו בעצם דוגמים נוף מאוד מאוד גדול. אמרתי בשיעור לא מזמן שלדגום את נויז והמספרים שנותנים לנו, אם אנחנו מדמיינים את זה כמפת גוגל כזאת, אפשר להגיד שיחידת המידה היא קילומטר. ולכן אם אנחנו נמדוד במרווחים של קילומטרים, אנחנו נקבל הר פה, גבעה שם, כל קשר ביניהם, כן? אז זה לא יהיה כמו לרדת בהר, זה בעצם כמו לדגום אזורים שונים לחלוטין. הדרך לפתור את זה הוא פשוט להקטין את הטווח. אם אנחנו נדגום נוף שהוא פי 100 יותר קטן, יכול להיות שאנחנו נקבל דברים שהם בעצם מתחיל להיווצר, מתחיל להיחשף הקשר ביניהם. עדיין לא מספיק, אז בואו ניתן לנו אפילו עוד יותר, פי 1000 יותר קטן. אוקיי, אז פה אנחנו כבר מתחילים לקבל משהו שמהדהד אולי פחות את זה, אבל את זה, אבל אנחנו, כן, בהחלט אפשר לראות את הדמיון, כאשר ההבדל בין הדברים האלה הוא בעיקר בקנה המידה. פה קיבלנו מרווח יותר גדול, וגם את זה בסרטוט שלנו יחסית קל לתקן, יקטין את cell size ל-20. אנחנו נראה שאנחנו דוגמים נוף הרבה יותר רחב. והיופי הוא שמתחילים להיחשף פה, ואולי נהפוך את cell size למשתנה גלובלי, כמו שאתם רואים, עם ההקלטה ועם עוד משהו שרץ, מתחיל להתקשות המחשב שלי, אבל אנחנו נתמודד. נשתמש פה ב-cell size, וזה יהפוך את, את הסרטוט שלנו לכזה שתמיד יש לו איזושהי משמעות. אוקיי, אני אחזור פה ל-cell size שהוא
קצת יותר סביר, סתם כדי לא להקשות על המחשב שלי. דבר אחד שאני רוצה להתעסק, כן, בשביל להתחיל לשחק על הדברים האלה ולקבל תצורה שהיא מוצלחת, לפעמים אנחנו צריכים קצת לשחק עם הערכים האלה. ודרך אחת לעשות את זה, היא תהיה להוסיף להם משהו שתלוי בעכבר. אם הייתי מוסיף פרמטר שלישי, למשל פה, קצת נקטין אותו כי כאמור אנחנו עוסקים בקילומטרים, פרמטר שלישי אפשר להגיד שהוא מתייחס אולי להשתנות הנוף הזה עם הזמן. אז אתם רואים שכשאני עכשיו מזיז את העכבר, אני יכול להתחיל לקבל נוף אחר. וכאמור, יש כל מיני דרכים שבהם אפשר לשנות אותו. הוספתי עכשיו עוד שינוי לעכבר עם מאוס Y. אנחנו נראה שגם X וגם Y של העכבר מתחילים לשנות את הדברים האלה. אתם רואים ש... המימדים שהתעסקתי בהם עכשיו בעצם השתנו. אז אני דוגם על ציר ה-Y, המרווחים של הנוף שאני דוגם על ציר ה-Y, שונים מאשר על ציר ה-X. אתם רואים שקיבלנו איזשהו bias, איזושהי סטייה על ציר ה-Y. כל דבר כזה משפיע, וזה לא שבהכרח תופעה אחת היא יותר טובה מהשנייה, אלא שאלה היא מה בעצם חיפשנו. נחזור לדבר כזה שהוא סימטרי על X ו-Y, כמו שאתם רואים, רק שעל מימד ה-Z הוספתי איזשהו נוף של דגימה. אבל יש הרבה מאוד דרכים להתמודד עם זה, כלומר, אם הייתי עושה var, נקרא לזה SEL בשביל scale, 0.001, ואותו נכפיל במאוס X. אנחנו נשתמש פה ב-SEL, ופה ב-SEL, ודווקא נשאר רק על X ו-Y, שזה אולי יותר קל לנו קונספטואלית, כי אנחנו בסופו של דבר מתעסקים בנוף שהוא ב-X ו-Y. אז אתם רואים שכשהעכבר שלי הוא מאוד נמוך, אז אנחנו מקבלים איזושהי האחדה, וכשהוא אפס בעצם הנוף בכל מקום דוגם את אותה נקודה, כי אנחנו, ה-SEL הוא אפס, ואז noise דוגם ב-0,0, כולם קיבלו את אותו מיקום שזה... גבעה או עמק מסוים. ברגע שאני מתחיל לנוע עם העכבר, אנחנו רואים שמתחילים לקבל וריאציות. וככל שהעכבר הולך ונהיה גדול, אנחנו מתקדמים במרחב הדגימה שלנו, שוב של הנוף המחורטט הדמיוני הזה, ופה באמת כשהעכבר מאוד גדול, אנחנו איבדנו כל קשר. אז להתחיל לשחק עם המספרים האלה, זה גם דרך, בסך הכל די אפקטיבית, ביחד עם העכבר, להבין מה בדיוק הדבר שחיפשנו, להתחיל לטייל איתו. וכאמור, יש לנו גם את מאוס X, מאוס Y, אפשר להכניס גם את הפריים רייט. כל הדברים האלה מאפשרים לנו עוד עוגנים כאלה של שליטה בסרטוט שלנו. טוב, אז זה פחות או יותר סוקר לנו, אני חושב, את מה שרצינו לחפש. אם נלך למשהו שנראה יותר כזה, אז הגענו ממצב שהוא כזה, לאולי, כן... זה אולי ככה. אז יש לנו 1, 2 ו-3. שלושה פרסומים שונים ב-In White Rooms, וראינו שבעצם הפתרון שלנו סוקר את שלושתם. אם הוא נתקע כבר, בטח נתקע. לא, הנה אנחנו בסדר. אז כמובן, דבר שאפשר להתחיל לחקור אותו, כמו שאתם רואים, מאוד קל לראות עכשיו איך נויז דוגם לנו נוף שמורכב מהרים וגבעות. אם הייתי משנה גם את האובי של כל אחד או את הצבע של כל אחד, זה היה ממש מתחיל להיראות כמו מפה בפני עצמה. וזה מכסה לנו הרבה מהדברים שראינו, בין אם זה ריבועים או אותיות, כמו שיש לנו פה, או פרצופים משונים כאלה. והיופי הוא שאנחנו מתחילים להתקרב, ואם אתם תתחילו להסתכל על הדברים האלה, פה למשל יש דגימה שהיא אולי לא בכך קשורה לנויז, גם כאן כמובן כן, אבל מתקדמים רק על ציר אחד שבו האורך של האלמנטים האלה משתנים. כשאנחנו מתחילים להסתכל על דברים מהסוג הזה, אפשר באמת להתחיל להבין איך כל כך הרבה תופעות ניתן לממש אותם בנויז. עכשיו, לא כולם בהכרח חייבים להתקיים על הגריד בשביל שנעשה שימוש בנויז. אפילו שהדגימה שלו, יש איזושהי הקבלה תמיד בין המרחב של הנויז, המרחב המדומיין שהוא דוגם, לבין מרחב הסרטוט שלנו. מה שתפס את העין שלי, למשל, זה האחד הזה. עכשיו, מה שאתם רואים פה הוא קצת פחות טריוויאלי, בגלל ש...
מרחב הדגימה בסרטוט הוא משתנה, יש הרבה יותר ריבועים פה מאשר פה, ואם היינו מנסים ליצור את זה על גריד, הם היו מכסים אחד את השני באופן שלא כל כך מאפשר לנו לקבל את התוצאה הזאת. ונשאלת השאלה בעצם איך ניתן לייצר דבר כזה, כשאין פה בעצם גריד, ובכל זאת ברור לנו שהיה פה שימוש בנויז. אז התשובה היא בעצם שהסרטוט הזה הוא אפילו טיפה יותר קל למימוש, ולמרות שאנחנו דוגמים בעזרת נויז מרחב דו-מימדי, אנחנו פשוט לא עושים שימוש בגריד. אז אני לא אממש את הסרטוט הזה מולכם, אלא אני פשוט אקפוץ ישר לתוצאה הסופית, שהנה אנחנו רואים אותה כאן, וזה בעצם כל הסרטוט. אז רק אני אקריא את מה שקורה. ההתחלה היא אותה התחלה, אין פה שום הבדל, ומה שאנחנו עושים כאן זה בעצם בכל פריים יוצרים בדיוק ריבוע אחד, וזה בניגוד לעשות לולאה דו-מימדית, שבכל פריים מציירת פה את כולם בבת אחת. אז במקום לצייר בעזרת לולאה, אנחנו פשוט בוחרים מיקום רנדומלי, שימו לב, בין הרוחב לגובה. אנחנו עוברים למיקום הזה, וטרנסלייט זה דבר שמתאפס בכל איטרציה של ג'ו, אז אין לנו שום בעיה לעבוד בלי פוש ופופ. פשוט תבחר מיקום רנדומלי, לך למיקום הזה, ואז תצייר בו ריבוע. שימו לב שבגלל שאני כבר עברתי למיקום X ו-Y, אני יכול ליצור את הקריאה לנויז כבר עם מספרים שהם קטנים פי 100. זה אומר שאני דוגם לא קילומטרים, אלא מטרים בודדים בקריאה לנויז. מה קורה ב-Noise Rect? בואו נסתכל. אני בוחר זווית, ושימו לב גם פה השתמשתי במיפוי של נויז עם המספרים שהעברתי לו, כלומר תדגום במיקום A ו-B את הנוף הבדיוני של נויז, כמו מקודם, מספרים של נויז מחזירים תמיד בין 0 ל-1, ואני ממפה אותם מחדש ל-0 עד 360 מעלות ברדיאנים. בוא תבחר גודל רנדומלי, לא גודל רנדומלי, תבחר גודל שגם הוא תלוי בנויז. שימו לב, ביחד עם שינוי בזוויות כאן, הריבועים עצמם הולכים ונהיים קטנים יותר או גדולים יותר. אין שום בעיה לממש גם את גודל הריבוע או גם את הצבע שלו וכולי, אפשר, טוב, אני לא אשנה את זה עכשיו כי זה ציור שמסתבר, בהחלט אפשר היה גם למפות צבע בין 0 ל-255 שדוגם גם הוא את נויז. כל מה שנשאר זה לעשות רוטיישן לזווית שבחרתי ולצייר את הרקטנגל. הרקטנגל הוא ב-0,0 כי כבר העברנו בתוך הציור למיקום הנוכחי ב-X ו-Y, ופשוט איזשהו שימוש בדים הזה שיצרתי. הרוחב הוא דים, הגובה שלו הוא דים כפול 2, זאת אומרת שכל הריבועים יש להם פרופורציה של 1 ל-2, שזה פחות או יותר מה שראיתי כאן. ודים חלקי 4, שימו לב, זה הפרמטר החמישי לרקט, שזה פשוט הזווית העגולה, ה-rounded corner שלה, border radius, כמו ש... קוראים לזה בהרבה פעמים. אז פשוט זווית וגודל לכל ריבוע שתלויים בקורדינטה שביקשנו מנויז במיקום נוכחי. הוספה של 60 ריבועים בכל פריים, תנו לזה לרוץ 3 דקות ואתם תקבלו בדיוק את התוצאה הזאת. זהו, אני אתן לכם את הלינקים של שני הרשומים, שתי התוצאות שהגעתי להם פה, ותהנו.